מה הקהל שלך מחפש? אתה יודע כמו כולם, שמופע מוצלח הינו מופע שהקהל יוצא עם חיוך וטעם לעוד. זה מה שקורה במופע חוויה שלי. דוגמה למופע חוויה, תארלף פסקול חייו, כי סיפור חייו הוא הסיפור של כולנו. כשהמופע מוגש בצורה מעניינת, הומוריסטית, עם חיבורים, בפרזנטציה חזותית מרגשת, עם קטעי וידאו, הומור, חריזה, וכן, גם הרחבת דעת, יוצא שכל עטיפת המופע מייצרת חוויה שווה. אז למה מחכים? מזמינים ונהנים? הפרטים לפניכם. ענת, מופע מדהים, הקהל נהנה בטירוף, אנחנו תכף סוגרות את המופע הבא, את נכנסת אל המשרד ואנחנו סוגרות את המופע הבא. גם ידע והכל בנועם ובשמח ו... אין כמוך. היום שמענו מצגת של יורם תהרלב, אני לא יודע מי יותר גדול, את או יורם תהרלב, את מדהימה, באמת מדהימה. אין עליי. תקשיבי לי, את פשוט מהממת, גדולה מהחיים, כל כך התרגשתי, כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה מרץ, איזו אנרגיה, איזו חיות על הבמה, איזו שמחה הבאת לנו. היה מעניין, הסיפורים היו מרתקים, והמילים והשירה, ואיך שאת מציגה את זה, $1,000,000. תודה רבה. ראשית, ענת המהממת, עם האנרגיות המטורפות, ועשית לנו את כל החיבורים, וזהו, נהננו מאוד, ומחכים להרצאה הבאה. אני מודה לכם, תודה.